כל כך מרגש. שלוש שנים חיכינו. היום יום הולדת, היום יום הולדת לדואלינגו בעברית. מה אם הייתי אומר לכם שיש לי דרך מעולה ללמד אתכם 2,811 מילים באנגלית כמעט מבלי להתאמץ, והכל דרך אפליקציה שנמצאת אצלכם בסמארטפון. לפני יומיים, דואלינגו, שזה האתר הגדול ביותר, הטוב ביותר והאיכותי ביותר ללימוד כל שפה שאתם רוצים ובחינם, פרסם לראשונה את קורס לימוד העברית הראשון שלו. הקורס נועד לאנשים שיודעים אנגלית פרפקט ורוצים לדעת עברית. אבל מכיוון שאנחנו ישראלים, אנחנו יכולים לעשות קומבינה. אנחנו יכולים להירשם לקורס הזה כאילו אנחנו רוצים ללמוד עברית ובעצם ללמוד אנגלית. ניתן ללמוד בקורס הזה כ-2,811 מילים בעברית, שזה אומר גם 2,811 מילים באנגלית. חינם! מדובר לתוכנה הטובה ביותר שיש ללימוד שפות. זאת האפליקציה הלימודית שהכי הרבה הורידו אותה בהיסטוריה של אייפון ואנדרואיד ביחד. היא מתחילה מהרמות הכי נמוכות ומתקדמת עד לרמה של 2,811 מילים, שזה המון המון מילים. מדובר על מילים חשובות, איכותיות, כאלה שמשתמשים בהם הרבה. מדובר על משפטים שאתה צריך באמת בשיחה או כאשר אתה קורא טקסטים. באמת הם הלכו על הדברים הטובים והחשובים ביותר. הדבר האחרון זה שהתוכנה לומדת אותך. אם אתה טועה בדברים מסוימים, התוכנה תראה לך אותם יותר כדי שתהיה צודק בהם. כל הטכנולוגיה הזאת נקראת Spaced Repetition, ונקדיש לה סרטון נפרד. איך יכול להיות שזה בחינם? התשובה היא שדואלינגו מקבלת כסף מאנשים שרוצים לתרגם טקסטים, והיא נותנת את הטקסטים האלה בתור שיעורי בית למי שרוצה ללמוד את השפה. ככה כולם מרוויחים. גם יש יותר טקסטים, גם האינטרנט מתורגם, וגם אתם מקבלים קורס איכותי מעולה שמשתנה כל הזמן, שמשתדרה כל הזמן ובחינם. כל הנושא הזה של דואלינגו וכל מיני דברים שניתן ללמוד חינם ברשת, זה חלק ממהפכת ההשכלה. כתבתי על זה ספר, ומה מהפכת השכלה אומרת? איך אנחנו יכולים להשתמש בכל הפלטפורמות החינמיות שיש באינטרנט על מנת לקדם את עצמנו יותר. אני מאחל לכם בהצלחה, אנחנו מעלים כל כמה ימים סרטון לגבי חשיבה אפקטיבית, למידה, מבחנים, איך אפשר לשפר את עצמכם, בייחוד לקראת החופש הגדול, עם כל הכלים והפלטפורמות שיש לאינטרנט להציע ובחינם. פשוט תעשו לייק ותיהנו מכל השפע הזה. There is no celebration without a cake. So where is the cake? שיר מעצבן.